שלום חברים, אנחנו בפרק מספר 1 של ה-19, ספטמבר 2023. שואלים אותנו מדוע מוזכרת בקטע המהפכה הקומוניסטית, בשורה 11. אנחנו יודעים שכשמפנים אותנו למקום ספציפי בטקסט, אנחנו ניגש אליו, וניגש לשורה 11, ואומרים פה את המהפכה הקומוניסטית. מה שאנחנו נעשה, זה נלך אחורה, כי תמיד התשובה שלנו תהיה מה שהיה לפני כן, ולא מה שיהיה אחרי. אז ניגש לתחילת המשפט, אפשר שהייתה עובדת בתאום הנשייה, כלומר תאום הנשייה אומר שכחון, הייתה נשכחת, אם לא אילולי התרחשה בסין בשנת 1949, המהפכה הקומוניסטית, ובזכותה הייתה לאקופונטרה, אקופונקטורה, עדנה. עכשיו, אם אנחנו נלך גם למשפט לפני כן, אומרים בתחילת המאה ה-20 נזנחה אקופונקטורה, אפשר להגיד את המילה הזאת, כליל במערב וגם במזרח הייתה רדומה. כלומר, מה שמספרים לנו פה זה שהאקופונקטורה הייתה מאוד זניחה, זניחה לאט לאט, והייתה עובדת בתום הנשייה, כלומר היו שוכחים אותה לגמרי, אם לא הייתה קורית המהפכה הקומוניסטית בסין ב-1949. כלומר, התשובה, תשובה מספר 2, משום שבעקבותיה עלתה קרנה של האקופונקטורה, בסין. זו התשובה המתאימה, כל שאר התשובות בסוף מציינות לנו דברים אחרים.